בספר דברים כתוב, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. למה לבבך ולא לבך? רש"י מפרש בשני היצרים שלך, יצר הטוב ויצר הרע. הרב אשלה כותב לנו, יצר הרע זה ראשי תיבות רצון עצמי. שאני בתוך עצמי, לא אוהבים אותי, לא מכבדים אותי, לא רואים אותי, מעין תחושת קורבנות כזאת, אני בניתוק מעצמי, מבורא עולם ומהסביבה. וחס ושלום, אנחנו נצטרך לפרוק את הרעלים האלה והם יתקפו את הגוף ונרגיש חולי, כאב וחולשה. גוף ונפש אחד הם. מספרים על הרב אלישיב שהוא היה חולה לב. בגיל 30 הרב הלך לרופא, והרופא אמר לו שבעוד שבועיים הוא עומד להיפטר מן העולם. אמר הרב לרבנית, אני הולך לבית המדרש, ונשאר שם עד גיל 102. לבדיחה, אומרים שהוא היה בהלווייתו של אותו רופא. הרב אלישיב הבריא את ליבו על ידי התורה, השמחה והאהבה. כי הכל מתחיל מהלב. הלב שלנו בנוי מארבעה חללים, שני חדרים ושני עורקים. בעורקים שלנו זורם דם לכל חלקי הגוף, ובלב שלנו יש רגשות שליליים ורגשות חיוביים. מה הם רגשות שליליים? כעס, חרדה, פחד, דאגה, קנאה, שנאה ועצב. מה הם רגשות חיוביים? אהבה ושמחה. כשאנחנו מרגישות רגש חיובי, אז מהלב שלנו זורם דם לכל חלקי הגוף, והרגש הזה ירפא וירפא את כל השרירים, ולא נרגיש שום כאב. תנסו את זה בבית, שימו מוזיקה, חסדים, מצוות, תורה. אתם תראו שכל הגוף שלנו פשוט רפוי, כמו הרב אלישיב. אבל כשאנחנו חוות רגשות שליליים, אז מהדם שלנו זורם רעלים רגשיים לכל חלקי הגוף. ואז אנחנו פתאום נרגיש כאב בבטן, בגב, בעורף, ונחשוב שזה אקמול יעזור לנו, זה יעזור לעכשיו, אבל זה לא יתקן את השורש. היום, מרוב עומס של החיים, אין לנו זמן לשאול את עצמנו מה אנחנו מרגישות. יש נשים שהרגש עולה להם, הן מדחיקות אותו. יש נשים שהרגש עולה, הן בולעות, ויש כאלה שפורקות על האחר וקורסות. שלושת התגובות האלה אינן מטיבות עם הגוף. ממה נוצרים רגשות שליליים? מפער בין הרצוי למצוי. את מכירה את זה שאת אחרי יום עבודה, אנחנו מגיעה הביתה, ואת עייפה ורצוצה, וכל מה שאת רוצה זה לאכול, לשתות ולישון. ואז בלי עין הרע מגיעים כל הילדים עם הרצונות שלהם. אמא, תעשי לי, תביא לי, הוא לקח לי, אני צריכה שיעורי בית, אני צריכה זה, אני צריכה את הכל, ואת ממלא את כל הרצונות של כולם, רק לא של עצמך. ואת, הרצון שלך מתחיל להתרחק ונהפך להיות פנטזיה. ואז מה קורה? פער בין הרצוי למצוי, ועולה רגש הכעס, ובמיוחד שאת מסתכלת על הקיר שהוא מלא בצבעי גואש, שלפני רגע צבעת אותו ב-2,500 שקל. על מי נפרוק את הרגשות האלה? על אוהבים שלנו. תגידו, האם יש בזה תועלת? התשובה היא חד משמעית, לא. כי כשאנחנו פורקים את זה על אוהבים שלנו, אחר כך יש לנו איסורי מצפון וחרטה, ואולי חלקנו נלך להתנחם באיזה אכילת שוקולד, או ללכת לישון, אבל הרגשות מהלב, הקולות מהלב, ימשיכו להדהד בראש. תראי מה עשית, תראי איך דיברת לילדים שלך, וכולי וכולי. שרגש הפחד עולה, פחד להתחתן, פחד להביא ילדים, שרגש הדאגה, האם תהיה לי פרנסה? אז מה אנחנו עושות? ברגע הזה אנחנו צריכות לדעת איך לפרוק את הרגשות. אחד, לזהות את הרגש. מה אני מרגישה? כעס, חרדה, פחד, ולתת לו רגע להיות. לנשום אותו, להכיל, לא להילחם בו, הוא ייעלם. שתיים, ברגע שעולה הרגש הזה, לזהות איזה קולות עולים לי, במחשבה, דיבור ובמעשה. שלוש, לפרוק את כל מה שאת מרגישה על הדף, בלי לפחד. לעשות ספורט, להזיע, לשים מוזיקה, לרקוד. והדבר הרביעי הוא לוותר. לוותר על הרגש, לא על עצמך, לא על העקרונות שלך. לוותר על תחושת קורבנות הזאת, על העצב, על הכעס, למה? למען השלום. והכי חשוב זה להתפלל, לדבר עם הקדוש ברוך הוא ולנשום.